כל כך עולה. אם הייתי יודע, אולי... לוקי! לוקי, בוא רגע! מה? אני אמרתי לך, אין לי זמן למשחקים היום. לא, בוא רגע! יש לי רעיון נפלא! מה אתה רוצה? איזה רעיון יש לך? אתה זוכר? כשהלכתי לטייל עם מושמוש בהרים. כן? אני זוכר שראיתי שם שפרחו הרבה פרחים. באמת? פרחו שם פרחים? כן. אתה חושב שמישהו יסכים? כן. קדימה, אנחנו נצא למסע חיפוש פרח. אתה מצטרף אליי למסע? כן, בוודאי. קדימה, בוא אחריי. אין לנו פנאי. איזה חבר נהדר אתה. קדימה. קוואק, צפרדע ירוקה. קוואק, קוואטרה המלכה. דרך